שלום חברים, היום אני רוצה להסיט את תשומת לבכם לעושי השלום שבתוכנו. ואני לא מדבר על הקשקשנים האלה שצועקים שלום שלום, בחיים שלהם לא הזיזו דבר. דרך אגב, בגין לא צעק כל יומיו ושלום שלום, הוא עושה את השלום הכי גדול במזרח התיכון. זה חוזה השלום היחיד שחתום ונמצא רשמי ואמיתי בין ישראל למצרים. מזה למעלה מ-40 שנה. 40 שנה. כל דוברי השלום הגדולים האלה, ועושי השלום הגדולים האלה, מה הם עשו? מי עשה מה ואיפה? האחרון שבהם, הגדול ביותר, היה אריאל שרון, ראש הממשלה. ב-2004-2005 הוא הגה רעיון אדיר, ההתנתקות מהערבים, התנתקות מעזה. הוא עשה את ההתנתקות מעזה בצורה הכי קיצונית והכי קשה שיכולה להיות בשביל השלום. העם בחר בו שהוא יהיה נציג הימין, שיפעיל את מדיניות הימין, והוא לא פנה למרכז, הוא פנה שמאלה, הוא הפעיל את מדיניות השמאל. הוא גירש יהודים מעזה, 8,000 יהודים שהפריחו את השממה, עלו על דיונות, לא גירשו אף ערבי, לא מאוהל ולא מצריף. אף ערבי לא גירש ב-30 שנות יהודים ברצועת עזה. הרסו בהתחלה עיר שלמה שקראו לה ימית, בסדר. אחר כך גירשו 8,000 יהודים מגוש קטיף, שהפריחו שממה. אני הייתי שם, ראיתי את החממות הנפלאות ואת היישובים הנפלאים שצמחו על דיונות, ממש. הפעילו את צה"ל, את רמטכ"ל צה"ל ואת צבאו, לגרש 8,000 יהודים מרצועת עזה. בשביל מה? בשביל השלום? שהביא מנהרות לתוך הקיבוצים? שמביא טילים מדי יום, מטפטפים עלינו טילים? איזה מדינה הייתה מרשה לעצמה לחיות עם שלום כזה? אל תשלו את עצמכם. אנחנו לא צריכים להתאפס למחשבות הבל מהסוג הזה. תכתבו אליי, תגיבו ונשמע מה דעתכם על זה.